מה רוצה? אני צריך פלפלים שורפים. אתה לא נוגע. אני מוצא אותך פלפל שורף כזה. יוצא אותך אשן מאפ, כמו אותו קונטסה כלב בן כלב. כן, אתה חייב למצוא לי, אמא שלי בהיסטריה. אל תדאג, שאמא שלך לא תהיה בהיסטוריה. אומר אותך, זה כזה פלפל חריף. שורף כל הפה מרוקאי שלך. אחרי זה שורף טוסיק נהיה אדום, כמו טוסיק בבון כלב בן כלב. זה מה שאני מחפש. זה מה שיש אותי. גבר זה, חריף. פסק זמן, זה טוב. הפרצק, לא חריף. קרוב, נשק כל אדם, מקופלת. דוב דבן, אל תגבום בה, שחלפי. אננס. זה חריף קצת. מה אני אעשה עם זה? טוב, אני הולך לאליה. יאללה, ביי. בוגד? מה מוקם את אומתה? מה אתה אכלתי זה כל הארגז פלפל חריף? מה אתה משוגע? עכשיו יהיה אותך פיפי כמו חריסה. נו דינזאור, בלעד.